וואי וואי וואי. יא סלאם! פיסה פיסה. אם הוא יוצא רואה, לא תראה שגרעתי את אם הוא נוסע אחרינו, אם הוא נוסע... אני פורק, כי אתה אמבל. איזה פרק, איזה פרק. דופק אחי. צאמן לי חנותס. חנותס? אין פה חנותס. חפש? איפה שקרוב, חייב לי. יש פה קרוב, אבל עדיף רחוק. אחי, פה מספיק. ואני אדקור את אחותך. נו. איפה סימנת לי? יאללה, סע כבר, יופי, סע. הבן זונה, אלכס צמן לי שנה וחצי. תגיב למעבדה. וואי אחי, נראה להם המעבדה באמת פה, נכון? לא, יותר חוק. בוא נלך לעשות לוט. אתה רוצה לוט. לא אומרים את זה אפילו בצחוק, מפגר. לוט. זאת. איזה צחוקים. כן. טוב, אנחנו נחכה את זה 2 דקות, כי בדיוק גם שוטר, אתה יודע. ממש לא, הוא כבר בעיר כבר, עד שנזכרת. פיסטה פיסטה. יאללה, איפה החנות? פה. רגע, אני מאוד מקווה שהורדת צבע, כן? שיט, רגע, רכב שלך, אידיוט. נו. אני לא מסתכן בזה. אני רוצה פה אוטיסט. רואים שאתה קרא, אחי, יזהו אותך מהר, יש לך קעקועים, אחי. hands up יא בן זונה, וואי, hands up יא בן שרמוט, hands up. תביא את הכסף. תיקח את הכסף אגח. קדימה, יותר מהר יא בן זונה. אין לי גם כדורים במחסנית, סתם שתדע. וואלה, באמת אין לי כדורים. אחי, אני... באמת? אין לי גם כדורים. קדימה, אח שלי. תפנק את הבחורות ואתה תיכנס לחובות. אח שלי. תיכנס לחורות, תפתח, יא טמבל, תפתח את הקצפת אין. מה אתה מושך את הזמן? יחדפו את הסלמת, דייכו דפות על המיירה, אסקובייס, בנון קבלון מבירו, אסקובייס. שים את הג'קט, איזה את הקעקועים, שקט, מזהים על שיראו קעקועים. את הקעקועי זין שלי, נו לא, כבר. לא סלו, הם מזהים על נו, לך תיקח את הכסף, הבן זונה, נראה לי המשטרה כבר לא פה, יא זורק, בן זונה, הוא אני לא גם זורק, כדורים, אני כדורים, מה אני אעשה לי כדורים? הוא לא זורק, הוא כבן זורק. שרמוטה. וואי! לא, לא אותי, הוא מוציא עוזי! Motherfucker!